כבר שבוע וחצי שלא ניגשת לעידו. את לא סתם שכנה, את פאקינג אמא שלו. למה מתביישת לגשת לבן שלך? מתי תביני אשתי שעידו שלנו מדוכדך? כן ניגשתי לעידו. לא, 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 לא. אני כן ניגשתי. לא, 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 לא. כן ניגשתי לעידו. לא, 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 לא. אני כן ניגשתי. מפספסת יום הורים. לא פיססתי, כן הלכתי. את לא רצית ולא ניסית לשבת לדבר עם המורים. בכל מבחן הילד קיבל 100. הייתי שם גם לא שמעתי. אז מה הסיבה שעידו עדיין דומע? 100 כן ניגשתי לעידו. אוי איזה יום שחור הפלת עלינו. מה עשיתי? בגלב של עידו מרחפות באוויר. שחבל גרוך מסביב לצווארו. ולמה